תודה שחזרתם אלינו. איך משפיעים הצבעים בבית שלנו על האנרגיות והאווירה? נגיד שלום ללידר ציבר לושי. כן. לושי, נכון. אז בואו נדבר על הצבעים בבית שלנו, איך נכון לבחור אותם, לאיזה מקום בבית, נכון? יש חשיבות לאיזה מקום. צבע בכלל זה סוג של אנרגיה, וכולנו ככה מגיבים עליו באיזושהי דרך. יש אנשים שקמים בבוקר, והיום אני אצבע את הקיר הזה בכתום, ומחר פתאום בא להם איזה צבע אחר. אבל יש הרבה מאוד אסכולות שמתייחסות להשפעה של הצבעים עלינו, כשהאסכולה של הפנג שווי מתייחסת לעיקרון שנקרא 5 האלמנטים, שזה כל האנרגיות שקיימות בטבע, שבעצם הכניסו אותם ב5 קטגוריות, ולפיהם אנחנו בעצם מבינים את ההשפעה של כל אחד מהצבעים האלה. תספרי לי על הקטגוריות. אז יש לנו ככה אש, אדמה, מתכת, מים ועץ. שמות ידידותיים גם שאנשים יוכלו להתחבר אליהם ולהבין. אלמנט אש זה אלמנט שהצבעים שלו הם אדום, כתום, בורדו, ורוד וסגול. כן. איפה מומלץ להשתמש? זה צבע מאוד אנרגטי, זה משהו שקשור בהמון חום ואהבה וצחוק והומור, ושמים אותו במקומות של התכנסות, פינת אוכל, אפשר להכניס אותו בנגיעות בחדר שינה, אם יש ילד מופנם. בעיקר אזורים כאלה של סלון, של חיים. כן, מקום שרוצים להעלות את התדר, זה עושה את העבודה כמו שצריך. אבל לא עכשיו לצבוע את כל הגירות באדום. לא, בעדינות. אנחנו מדברים בעדינות. כן. לא, את יודעת, אנשים לוקחים את זה רחוק. נכון, תאמיני לי, אני יודעת. כבר ראיתי דברים רחוקים. אחריו מגיע אלמנט האדמה, שזה קשור ביותר ביציבות, ברצון לרכז אלינו, זה משהו שמשמש איזשהו בסיס טוב לכל שאר האלמנטים. אפשר להשתמש בזה בכל מקום בבית, זה נותן את היציבות. שוב, זה צבעים של חום, צהוב, בז' למיניהם, שמנת, זה פחות או יותר הכיוון. לא להעמיס. הבז' הוא בסיס טוב, אבל החומים הם יכולים להיות גם מעיקים בתור אדמה. שמנת, תעמיסו בשמנת, אני אומרת. אחרי זה תוסיפו נגיעות של כל נכון. כן, מה עוד? אחר כך מגיע אלמנט המתכת, שהמתכת קשורה יותר בפוקוס, במיקוד, בסוג של בהירות מחשבה, וזה משהו... זה לא משהו... טוב, אין לי שום דבר שקשור לזה בבית. אין פוקוס. אין פוקוס, רגע. איפה אני שמה את זה? אבל היום הלכת על הפוקוס והמיקוד. אז אולי בבגדים אני בפוקוס. זה הולך גם כן אותו דבר, האלמנטים. זה יכול להיות גם כן כנגיעות בחלל. זה לא צבע שהוא יותר דומיננטי, אבל למשל אם יש ילד שהוא עם הפרעת קשב וריכוז, אז להכניס לו קצת מהצבעים האלה לחדר, שזה אפור, כסוף, לבן וזהב לצורך העניין, יכול לתת איזושהי רמה של מיקוד. וזה צבע שהוא מאוד יעיל במשרדים, בחדרי עבודה, יכול בהחלט לעזור. אוקיי, ויש לנו את העץ, נכון? יש את העץ, שזה כל הירוקים למיניהם, חקי, טורקיז ותכלת, וזה קשור בגדילה והתפתחות אישית וצמיחה. ויש לנו את אלמנט... זה יש לי הרבה בבית. הרבה עץ. ויש לנו את אלמנט המים, שקשור בזרימה, בניידות, בחופש, והצבעים שלו זה כל הכחולים והשחורים דווקא. באמת? כן, שחור וכחול כהה, זה צבעי המים, כי אומרים שכשים סוער יש בו גם כן צבעים של שחור. מים זה טוב? אנחנו צריכים להשתמש בזה? מים זה משהו שנותן תחושה של חופש ותנועה. ילדים הרבה אוהבים לשים בחדרים שלהם מים, אבל זה צבע שיכול לבוא גם כן כשילוב בכל מיני מקומות, וזה בא לידי ביטוי בעיקר במה אדם רוצה, מה בא לו. אם בא לי עכשיו חום ואהבה, אנשים הולכים פתאום על הכתום והאדום, ואם בא לי עכשיו חופש, אני חנוכה, אני צריכה חופש, אז תראה אותם עם כל הכחולים למיניהם. שזה קורה בתת מודע אפילו. זה מאוד משפיע בתת מודע. תגידי, יש משהו שאסור? צבע שאסור? שאת לא ממליצה? ממש לא, זה נורא חשוב לשים לב מה הפונקציה של המקום. בחדר שינה לא אצבע את הקיר באדום, כי אני רוצה תדר נמוך, אני רוצה איזושהי אנרגיה פסיבית, רוגע, יציבות, שינה טובה. במקומות אחרים יותר. את כל הצבעים האחרים אפשר לשלב, אבל הכל במינון. הרעיון בפנג שווי זה עניין של איזון, שלא יהיה לנו יותר מדי ולא פחות מדי מאיזשהו אלמנט. שזה דרך אגב אפשר לקחת לחיים גם. מינון. מינון. מינונים.